בגדול, עוד פעם, זה מעניין לי את העכוז מה עשו לאיש חמאס הזה. אני כל הזמן זוכר, קודם כל הדבר היחיד שמבחינתי הוא בעיה פה, זה שזו לא איזושהי מדיניות מוסדרת של המדינה להתעלל בעצירים. כי בגדול, זה גם, קודם כל מגיע להם, וזה אחלה נקמה שאנחנו צריכים לתת להם. ודבר שני, אולי זה גם ישמש אותנו קצת יותר כהרתעה. קשור 30 מבנותינו על עצים ב7 באוקטובר ועשו להם מעשים לא פחות חמורים. אני לא רוצה... זה היה מפגש חריג, הרב הספרדי הבכיר, הרב מאיר מז... ברך השם ושמרך, אמן. ירשם פניך, ועשה השם פניך, יעשה לך שלום. בכל מדינה אחרת נצלח. נזכה לתשובה שלמה ויוצא זכאים לגמרי. יצאו זכאים לחלוטין. אמן. תודה רבה. מה עשית? הכיתם את האויב, אז מה? הכל טוב. עורך הדין מסביר כיצד ניסה להוכיח את חפותם של החיילים החשובים. המפקדים, הלוחמים, אישי השטח. אחד הפרקליטים אומר לי, תקשיב טוב, עורך דין דמרי, אפילו אלוקים לא יצליח לשחרר אותם. אני שואל אותו למה. אומר לי, תקשיב טוב, הבית הלבן, ביידן, מעורב בתיק, לא ישחררו אותם. ואז אני התקשרתי לרב. הרב הראה לפרקליטים. ומה היה אמת? אין לנו זכות לעשות ככה. נכון, הרב צודק. מותר לנו להגן על עמנו ועל כבודנו. בן גוריון יכול לדבר כזה? לא, בן גוריון מה מכסח אותה. אכן, אדם צריך מרזון לביידן, אתה סודק ודי. אם אין לנו עסק בני אדם, נעשה הומניטרי. אבל נעשה עסק עם חיות, מה נעשה? השם ושמרך, אמן.